שנאת חינם בעבודה מהו. חז"ל אמרו מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ומצוות וגמילות חסדים מפני מה חרב? מפני שהייתה בו שנאת חינם. ויש להבין מהו החומר של שנאת חינם. עד כדי כך שאמרו חז"ל, אף על פי שהייתה שם תורה ומצוות וגמילות חסדים, ומכל מקום, אם הייתה שנאת חינם, כלום לא שווה שיהיה כוח להגן על חורבן בית המקדש. ועוד יש להבין, בשביל מה היה צריך לחרב המקדש, אם יש שם כל אלה שלושה דברים, שמשמע, אם יש שם שנאת חינם, כבר אין מקום שהמקדש יישאר על קיומו, אלא שהוא מוכרח להיחרב. אם כן, צריכים להבין מהו הקשר שנאת חינם למקדש. ועוד יש להבין, שמשמע שבשביל שנאת חינם, מה שאין כן, אם הייתה שנאה ולא חינם, לא היה איסור כל כך חמור, והמקדש כן היה יכול להתקיים. ובתורה כתוב, לא תשנא את אחיך בלבבך, ששם משמע כמו שמפרש רשב"ם שם, אם גמלך ראה. אם גמלך ראה, מכל מקום אסור לשונאו, ומכל שכן, בחינם ודאי אסור. וזהו רק איסור באופן אחד. ואם האיסור הזה היה בחינם, כבר אין זכות קיום למקדש. ולא הייתה ברירה אחרת, אלא שיחרב. כלומר, אם הייתה שם שנאה, והשנאה לא הייתה בחינם, המקדש לא היה נחרב. וכל הסיבה לחורבן המקדש, הייתה רק משום שהשנאה הייתה בחינם. אם כן, יש להבין הקשר בין שנאת חינם למקדש. בתפילת יהי רצון, שאומרים לפני אמירת תהילים, כתוב, וזה לשונו, וזכות דוד המלך, עליו השלום, יגן, שתאריך הפכה עד שובנו אליך בתשובה שלמה לפניך, ומאוצר מתנת חינם חנני. ויש להבין מהו הקשר שמבקשים על תשובה שלמה, משמע שלא חסר לנו שום דבר, ואין אנו מבקשים שום דבר בעולם, ואחר כך, תכף, אנו מבקשים מאוצר מתנת חינם חנני. שמשמע שאנחנו רוצים עוד משהו חוץ מתשובה שלמה. ועוד משמע מכאן שבאמת אנו רוצים שכר תמורת עבודתנו, רק מסיבת שאנחנו מלא עוונות ופשעים ואנחנו מבקשים שתכפר על פשענו ואנחנו רוצים לשוב בתשובה. לכן לא מגיע לנו שכר. מסיבה זו לא מבקשים שכר, ומשום זה אנו מבקשים ממך מאוצר מתנת חינם, חנני. וזה יש להבין, הלוא אנו צריכים לעבוד לשם שמיים ולא לקבל שכר. ואנו כן מבקשים ממנו שייתן לנו. ולא שיכולים לומר, תן לנו שכר, משום שלא מגיע לנו, משום שאנחנו חוטאים. לכן אנו רוצים מתנת חינם, ולפי זה, איך מותר לבקש בחינם שייתן לנו? הלו, אין אנו צריכים שום דבר בשבילנו, אלא הכל בשביל תועלת השם. כן, איך אנו מבקשים שייתן לנו מאוצר מתנת חינם? וכי משם כן מותר לקבל לעצמנו? אולם כפי שלמדנו, שעיקר עבודתנו היא, היות שהבורא ברא כלי לקבל את הטוב העונג, הנקרא רצון לקבל לעצמו, זאת אומרת, בלי השתוקקות לא יכולים לענות משום דבר, מטעם שכך אנו רואים בטבע שלנו. לכן הכלי המקורי שיכול להיענות נקרא רצון לקבל הנאה. אמנם נעשה אחר כך תיקון המכונה השתוות הצורה, שהוא שלא להשתמש עם הרצון לקבל לעצמו, אלא כפי שיכול לכוון בעל מנת להשפיע. כלומר, כמו שהבורא ברא את העולם, המכונה רצון לקבל הנאה, והרצון הזה נקרא שברא אותו יש מאין, כי הרצון להשפיע שיש בו יתברך, ברא דבר חדש. וכדי שלא תהיה בחינת בושה, אנו צריכים להמציא לנו את הרצון להשפיע, מה שיש לא יתברך, מטרם שברא אותנו עם הרצון לקבל. והיות שהרצון להשפיע הזה הוא נגד הטבע שלנו, לכן אנו מבקשים ממנו שכמו שנתן לנו את הרצון לקבל, הוא ייתן לנו עכשיו את הרצון להשפיע שיש לו, שמסיבתו ברא לנו רצון לקבל. כי אין לנו כוח ללכת נגד הטבע. אלא הבורא, שנתן לנו את הטבע הזה, הוא יכול לתת טבע שני. כלומר שרק הוא יכול לתת לנו שאנחנו נשתמש בכלים דה השפעה. ובזה יש לפרש מה שאנו מבקשים מאוצר מתנת חינם חנני, הכוונה מרצון של הבורא שברא העולם היה מתנת חינם, כי למי היה חייב? כמו כן, אנו מבקשים ממנו שייתן לנו מאוצר הזה הנקרא מתנת חינם. כלומר שגם לנו יהיה הכוח הזה לעבוד עבודת הקודש בחינם, הנקרא שלא על מנת לקבל פרס. ובזה נבין מה ששאלנו, מהו הקשר בזה שאנו מבקשים ואומרים שתאריך אפך עד שובנו אליך בתשובה שלמה לפניך, ואחר כך אנו מבקשים שייתן לנו מאוצר מתנת חינם. מתחיל בתשובה שרק זה חסר לנו, ותכף אנו אומרים תן לנו, שתשובה משמע שאנו רוצים לחזור להשורש. כמו שכתוב בזה, תשובה נקרא תשוב ה' לגבי ו', שפירושו הוא שה' הנקרא מלכות, שהיא בחינת קבלה, תשוב לגבי ו', הנקרא המשפיע. כלומר שעל ידי זה שאנו רוצים לעשות כל מעשינו שיהיו בעל מנת להשפיע, גורמים שגם בשורש נשמה של כל אחד ואחד, שהיא המלכות, יהיה הכל בעל מנת להשפיע. נמצא לפי זה שתשובה שאנו מבקשים הוא, אנחנו רוצים לעשות מעשים רק להשפיע. ותכף אנו אומרים, תן. היינו שאנו מבקשים מאוצר מתנת חינם חנני. לפי מה שהסברנו לעיל, יהיה הפירוש של אוצר מתנת חינם הסבר על תשובה. כלומר, איזו בחינת תשובה אנו מבקשים. על זה תכף אנו מסבירים. זאת אומרת, אנו רוצים שתיתן לנו הרצון להשפיע, הנקרא אוצר מתנת חינם. כלומר, את הרצון הזה שעמו בראת את העולם, הנקרא רצונו להיטיב לנבראיו בלי שום תמורה, אלא רק בחינם, כידוע שבריאת העולם נקרא בנדבה. את הרצון הזה תן לנו. נמצא מה שאנו מבקשים מאוצר מתנת חינם זה הסבר על איזו בחינת תשובה אנו רוצים. כנ"ל, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שתשובה נקראת תשוב ה' hey, לגבי ו'. וב. ובאמור נבין מה ששאלנו, מה שאמרו חז"ל שמקדש שני נחרב הגם שהיה שם תורה ומצוות וגמילות חסדים. ומכל מקום, כיוון שהייתה שם שנאת חינם, לא היה יכול להתקיים. בתורה ומצוות וגמילות חסדים, לא היה להם כוח להציל מחורבן בית המקדש. ובענל שהסברנו, כי עניין מתנת חינם פירושו, שצריכים כלים שהקדושה יסתיים בהם. אחרת, הקדושה מוכרחת להסתלק, מטעם שאין השתוות הצורה בין האור להכלי. כי קדושה הוא להשפיע, ואם הכלי הוא בעל מנת לקבל, אז האור מוכרח להסתלק. ומסיבה זו אנו מבקשים מאוצר מתנת חינם חנני. והיות בבית שני הייתה שנאת חינם, כלומר שהם היו שונאים את הבחינת חינם, שהכוונה הוא לעבוד בחינם בלי שום תמורה, אלא שלא על מנת לקבל פרס. לכן אפילו שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, מכל מקום, כיוון שלא הייתה להם הכוונה דעלמנת להשפיע, אין אז מקום להקדושה שתוכל להתיישב שם. כנ"ל, מטעם הופכיות הצורה שיש ביניהם. ומשום זה, היה המקדש מוכרח להיחרב. אלא סדר העבודה הוא שאנו צריכים לתורה ומצוות ולגמילות חסדים, בכדי שזה יביא לנו כוח לעבוד בחינם, שזהו רק בחינת אמצעי להגיע להמטרה. והמטרה היא להגיע לידי דבקות בהשם, שהיא השתוות הצורה, כמו שכתוב, ולדבקה בו. וכדרשת חז"ל, מה הוא רחום, אף אתה רחום. והתרי"ג מצוות במצב זה, הם האמצעים להגיע לידי דבקות. ונקראים בלשון הזוהר הקדוש, תרי"ג אייטין. כמו שכתוב, וזה לשונו, המצוות שבתורה נקראים בלשון הזוהר בשם פקודין, ונקרא אמנם גם בשם תרי"ג אייטין, וההפרש ביניהם הוא, כי בכל דבר יש פנים ואחור, שבחינת ההכנה אל הדבר נקרא אחור, ובחינת השגת הדבר נקרא פנים. וכשמקיימים תורה ומצוות בבחינת עושי דברו, מטרם שזוכים לשמוע, נקרא מצוות בשם תרי"ג עיטין, והן בחינת אחור. וכשזוכים לבחינת לשמוע בכל דברו, נעשים תרי"ג המצוות בבחינות פקודין. והוא לשון פיקדון, כי יש תרי"ג מצוות, אשר בכל מצווה מופקד אורה של מדרגה מיוחדת. ובהנ"ל מוסבר לנו, שסדר העבודה הוא בזמן ההכנה, שצריכים לקיים תורה ומצוות, שזהו עצה. שבזכותם יכולים להגיע לידי דבקות, הנקרא השתוות הצורה. ורק לאחר כך, שיהיה להם כלים המוכשרים לקבל אור עליון, אז נעשים התרי"ג מצוות לבחינת פיקדון. היינו שזוכים לכל האורות המיוחדים לכל מצווה ומצווה, כפי בחינתה. והיות ששם הייתה שנאת חינם, שהיו שונאים את העבודה בחינם, בלי שכר, כלומר שלא היה להם שום צורך לעבוד בשלו על מנת לקבל פרס, אלא התורה והמצוות וגמילות חסדים היה הכל בעל מנת לקבל שכר, ומשום זה נקרא עבודה זו, לא זכה, נעשית לו סם המוות. ולכן הקיום של התורה ומצוות וגמילות חסדים, שהיה בבית שני, זה לא היה יכול להציל את חורבן המקדש. כי כדי להחזיק את הקדושה, צריכים כלים דה השפעה, כנ"ל. וזה לא היה להם. ולכן נחרב המקדש. ובאמור יוצא, שהגם שהאדם נולד מהכלי שהבורא נתן לו, הנקרא רצון לקבל לעצמו, וכל מה שהאדם עובד ומרוויח, הכל שייך לרשותו של המקבל, ואין לאף אחד שייכות לרכוש הזה מה שהאדם רוכש. כלומר, הן האדם והן הרכוש, הכל שייך למקבל לעצמו. וזהו כמו שאומר, וזה לשונו, כי הגוף שהוא הרצון לקבל לעצמו, נמשך משורשו שבמחשבת הבריאה, כנ"ל, ועובר דרך המערכה של העולמות דה ונשאר משועבד תחת המערכה ההיא עד י"ג שנה. לפי זה יוצא, באמת הכל שייך למקבל. אם כן, איך אומרים לו, אחר י"ג שנה, תדע לך, שהגם עד עכשיו, הכל היה שייך לך, אבל מכאן ולהבא, אתה וכל הרכוש, מה שאתה רואה, הכל צריכים להעביר לרשותו של הקדוש ברוך הוא, ובשבילך אין שום דבר. כלומר שעד עכשיו היית בחינת גוי, ועכשיו, לוקחים כל מה שיש להגויים ומעבירים הכל לרשותו של ישראל. ורשותו של ישראל מהו? זהו רשותו של הקדוש ברוך הוא, המכונה ישר כל, שפירושו שהכל מה שיש לישראל, הכל נכנס לרשות היחיד. נמצא עכשיו, שכל מה שהיה ברשותו של המקבל, שלכל פרט ופרט מוכרחים עתה כל הפרטים ביחד, שנקראים אומות העולם, משום שהכל היה שייך להם, אומרים להם עכשיו, שכל פרט ופרט של המקבל לעצמו, צריך לוותר על מה שיש לו, ולהעביר את הכל לרשותו של ישראל. ומהו רשותו של ישראל? כנ"ל, הקדוש ברוך הוא הוא רשותו של ישראל, כי אין להם שום רשות בפני עצמם, אלא כולם רוצים להיבטל להקדוש ברוך הוא. ובזה יש לפרש דברי רש"י על מה שמפרש על כתוב בראשית, וזה לשונו. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל התורה, אלא מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה שנצטוו ישראל. ומה טעם פתח בבראשית. משום כוח מעשיו הגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. שאם יאמרו עקום ליסטים אתם, שכבשתם זין אומות, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא. הוא בראה, ונתנה לאשר ישר בעיניו. ברצונו נתנה להם, וברצונו נטלה מהם, ונתנה לנו. ויש להבין זה על דרך העבודה, מה בא זה ללמדנו. וכפי שהסברנו, נבין זה בפשטות, כי הבורא ברא את העולם על הכוונה להיטיב לנבראיו, שהיא המקבל לעצמו, הוא יהנה. ובכדי שתהיה בחינת דבקות בהשם, הנקרא השתוות הצורה, נעשה תיקון שלא לעבוד עבור המקבל לעצמו, אלא לתועלת השם, שזהו הנקרא בעלמנת להשפיע. וידוע שבעלמנת להשפיע נקרא ישראל, ובעל מנת לקבל נקרא אומות העולם. והיות שיש זין מידות דקדושה, שהם חגת נעים, כמו כן יש בהקליפות גם כן זין מידות רעות, שהם נקראים זין אומות, וצריכים להוציא הכל מראשותם ולהעביר אותם לישראל, כלומר שהבעלות על הזין מידות יהיו ישראל ולא אומות העולם. שהם זין אומות, שהם כנגד זין קליפות. וכמו שאומר, שעד י"ג שנה האדם ברשות הקליפות, ולאחר כך הוא צריך לצאת מהקליפות, שאז הוא הזמן שנקרא אקום, ולהיכנס לקדושה הנקרא ישראל. אז באים הקליפות עם הטענות, הלא הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, היינו הרצון לקבל לעצמו, ונתן אתכם תחת שליטתנו. ומדוע אחר י"ג שנה אתם רוצים לצאת משליטה שלנו? ולא עוד, אלא אתם רוצים לשלוט עלינו. וזוהי טענת הגוף לאדם בזמן שרוצה לצאת מבחינת עקום, הנקרא קבלה עצמית, ולהיות ישראל, שהוא לעשות הכל בעל מנת להשפיע להשם. וזה שכתוב, ליסטים אתם שכבשתם זין ומות, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא. שפירושו, הלא מי הוא בעל הבית של העולם? כלומר, הבורא שברא את העולם בכדי להיטיב לנבראיו. מקודם ברא שהמקבל לעצמו, הוא יקבל ממנו הטוב והעונג. ואחר כך, בכדי שהנבראים לא ירגישו שום חיסרון בעת קבלת הטוב והעונג, נעשה דין, והאור נסתלק מהמקבל לעצמו, והאור ניתן להמקבל בעל מנת להשפיע, והמקבל לעצמו נשאר בחושך בלי אור. ומזה נמשך אחר כך, בבריאת הנשמות, ובעולם התיקון, בית מערכות, אביה דקדושה, ואביע דה והאדם יוצא ונולד ונמצא עד י"ג שנה בשליטת אביע דה ואחר כך, בסגולת תורה ומצוות, הוא יוצא משליטתם ולוקח הכל עם עצמו לצד הקדושה. זהו שהאומות העולם טוענים ליסטים אתם שכבשתם זין אומות, שהכוונה שהאומות העולם שבאדם טוענים לאדם מה אתה מרעיש עולמות, הלו אתה רואה שהקדוש ברוך הוא ברא את הרצון לקבל לעצמו, ובטח הוא רוצה שהרצון לקבל הוא ייהנה מהעולם. ומדוע אתה רוצה לעשות ההפך? כלומר, להוציא כל ההנאות מקבלה עצמית ולתת הכל לבחינת ישראל, הנקרא בעל מנת להשפיע. אם כן, אתה רוצה להיות גנב, ואתה אומר שהקדוש ברוך הוא מסכים לזה. הייתכן? ועל זה באה התשובה שזהו כמו שכתוב מים גנובים ימתקו שעל ידי הגנבה זו יומתקו שמוצאים הכל מהמקבל לעצמו הנקרא בחינת אקו"ם שהם בחינת זין אומות תקו, זאת אומרת דווקא על ידי בחינת ישראל שלוקחים חלקים מן הקליפות ומעלים אותם לקדושה, זה יהיה התיקון שלהם. שרק על ידי הגנבה, מה שהם חושבים, שלוקחים מהם מה שיש להם, יקבלו תיקון. כי בכלים שלהם, היינו בבחינת עקום, שהם בחינת זין אומות, הם רוצים לקבל. ובאמת, הם מקבלים. אבל זהו רק בחינת נהיר ודקיק, בערך מה שהבורא רוצה לתת. כמו שכתוב, להיטיב לנבראיו הוא בהרחבה, ולא באור דק מאוד, שזה ניתן להם רק בכדי שיתקיימו, שיהיה להם קיום, עד שיקבלו באמת כל האור שהיה במחשבת הבריאה. ובגמר כל התיקונים, אומר הזוהר הקדוש, עתיד מלאך המוות להיות מלאך קדוש. וכמו כן אומר, עתיד שם להיות מלאך קדוש. נמצא שדווקא על ידי הגניבה, שאומרים אומות העולם, ליסטים אתם, על ידי זה הם מקבלים מיתוק, שכל פעם עובר חלק מהם לקדושה, והם מקבלים תיקון בזה, בזה שכתוב מים גנובים אם תקו. מה בא להשמיענו הכתוב הזה בדרך העבודה? שאנחנו נדע בשיעור שאנחנו יכולים להוציא רכוש. מהסית אחרא והקליפות, שהם בחינת קבלה, בשיעור זה אנו ממתיקים את הרע ומקבל תיקון שלם. ובזמן שיצאו כל הבחינות שנפלו לתוך הקליפות וייכנס לתוך הקדושה, אז יהיה גמר התיקון, והכל יבוא על שלמותו.